משה ניפוסי, אבא של יאיר, זכרו לברכה, השם ייקום דמו, שנפל ברצועת עזה, בתמרון היבשתי, חודש אחרי תחילת המלחמה, צלף בגדוד 101 בצנחנים, צלף מצטיין, בן 21, היה צריך ממש בתקופה הזאת להשתחרר מהיישוב עדי שבצפון, ולא שב הביתה. משה, תודה שבאת לפטריוטים. תודה. למה עשיתם את המסיבת עיתונאים הזאת היום? למה עשינו את המסיבה? כי הייתי יכול להגיד שמהנפילה, היום הכי קשה שלי זה היה אתמול. שאתה רואה את כל ההפגנות, את הלפידים על שוטרים, את השיח. אמרתי, בשביל מה עשינו את זה? הדבר הראשון שעשיתי, תוך כדי שאני מניח תפילין, זה מבקש סליחה. סליחה מהילד. אתה יודע, אנחנו תקופה ארוכה שמרגישים גאווה, שלחנו ילד להילחם, אנחנו מבינים את המטרות, פתאום שכחו מהכל. אתה יודע, זה לא עבר שנה, לא עברו 7 חודשים. זאת אומרת, כאילו לא היה 7 באוקטובר. ולוקח את זה ממש אישית. ודאי. שאנחנו, שהקבר עדיין היה פתוח, המשפט שאמרנו שם, שאנחנו רוצים אחדות, ונמאס כבר מכל מה שהיינו רגילים, שצד ימין וצד שמאל, והם לקחו לי, והם את כל הוויכוחים האלה, חשבתי לי, בתמימותי, שאנחנו מאחרי זה. ובעצם אני רואה שכנראה לקחו הפסקה, צברו כוחות, ובכל הכוח חוזרים לטרללת שהייתה פה. אתה מבין אבל שהאירוע פה הוא פוליטי. כלומר, אנשים שרוצים להפיל את הממשלה, שרוצים להפיל את ראש הממשלה, אין לי מושג מאיזה עולם אתה מגיע, לא דיברנו לפני זה, אתה לא נראה לי דוס, אתה כאילו, אני לא יודע, אמרת שאתה מניח תפילין, לא יודע, מתי התחלת להניח תפילין? זהו, אפשר לדייק את זה. אבל האירוע הוא פוליטי. ברור לי. ברור לי ש... זה שמצרפים עכשיו את החטופים, זה סיבה למסיבה. זאת אומרת, זה יכול להיות כל נושא, פשוט הגיע הזמן. הם תקופה ארוכה ישבו בבתים, מוצ"ש אחרי מוצ"ש. הגיע הזמן שלהם. ואני חושב שזה לא הוגן שעדיין יש חיילים שמסתובבים במקומות מסוכנים, בעזה, בסמטאות, והם רואים את מה שבעצם קורה פה. אנחנו יורים לעצמנו ברגליים. לא יכול להיות שאנשים, שחיילים, אנשים נשואים, משאירים ילדים, ואתה יודע, ואנחנו פה, כאילו כלום לא קרה. אז אם היית יכול לפנות לאנשים האלה, שמארגנים את המחאות האלה, את ההפגנות האלה, בזמן מלחמה, כל האירוע הזה, מה, יש לך בבקשה, יש לך פה מצלמה, אתה יכול לדבר אליה. אני אשמח שיחכו עם זה. אם צריך לעשות שינוי במדינה, ויש המון אנשים שחושבים שצריך לעשות שינוי, יש זמן להתעסק עם זה. כרגע אנחנו מוקפים בידידים אויבים, שגם מדינות שחשבנו שהן לטובתנו, אני רואה שזה לא... אנחנו רואים שאנחנו חייבים להיות מאוחדים, שאנחנו לא יכולים לסמוך על אף אחד מבחוץ. הכוח שלנו זה באחדות שלנו. ואם אנחנו נתחיל לריב, כל ערב וכל מוצ"ש, ואני חושב שאנחנו נגיע לסוף. סוף לא טוב. ספר לנו על יאיר. יאיר, כמו שאמרת בפתיח, צלף מצטיין בצנחנים, גדוד 101. היה אמור להשתחרר ממש עכשיו. זאת אומרת, החברים שלו עכשיו יוצאים לחופשת שחרור לפני הערכה. זה מושג חדש. יאיר היה בעצם ותיק בפלוגה, הוא היה צלף מצטיין, שלקחו אותו מהרגע שהוא היה חייל צעיר לכל המשימות. והוא היה אהוב על החברים שלו, והוא שימש כתפקיד, זה נקרא בפלוגות, הסבתא של הפלוגה. זאת אומרת, זה החייל הוותיק שבאים אליו עם כל הצרכים, את כל הקשר עם המפקדים. החיילים הצעירים מגיעים לפלוגה שהיא... מתגלגלת, חבר'ה משתחררים, חבר'ה חדשים מגיעים, אז הם צריכים כתובת. ויאיר לקח את התפקיד הזה, הוא עשה את זה טוב.
ילד מאוד מאוד חברותי. אתה יודע, אנחנו נפגשים עם המון הורים, וכולם מספרים על הילדים שלהם, וזה שטנץ אחד. הילדים האלה פשוט מלח הארץ. ילדים עם חיוך, חדורי מוטיבציה. הם הרי ידעו לאן הם נכנסים. אנחנו פגשנו את יאיר ביום שישי לפני הכניסה לעזה, נתנו לנו קצת להרגיש אותו. אז נסענו עם החברה שלו והבאנו לו אוכל, והם פשוט, כל החברים ידעו לאן הם נכנסים. הם ידעו את הסכנה שיכולה להיות. להיכנס לעזה, זה לא טיול. אז הם נכנסו עם כוח, עם מוטיבציה, והצליחו. אני חושב שהם מראים שקצת אנחנו די במקום, אבל יש הצלחות מדהימות לצה"ל. צה"ל תפס אלפי מחבלים, מצליחים להשמיד מנהרות. אין לנו שם צבא של ילדים. יש שם אויב אכזר. אין להם בעיה להתעסק עם... איך הוא נפל? זה... יאיר בעצם בתחילת התמרון, הם נכנסו לכיוון צפון הרצועה, באיזשהו שלב ירו עליהם, והזעיקו כטמ"ם של צה"ל שיעזור לזהות מאיפה יורים עליהם. לצערנו הוא זיהה את החוליה של יאיר כאויב, והוריד עליהם טיל. מיד הבינו שזה טעות. רצו הרופאים והחופשיים וטיפלו בשלושת הפצועים. יאיר נפצע כנראה אנוש, ועוד חבר שלו שנפצע די קשה, הוא היה מורדם ומונשם שבועיים, ועוד חייל שנפצע יחסית קל. הטיסו אותם לבית החולים, את שלושת החיילים, ואני אומר, למזלנו, יכולנו להיות עם יאיר עוד 24 שעות. הוא היה מורדם מונשם, אבל עדיין זה לא הדפיקה בדלת. לנו הודיעו שהוא פצוע, וכל ה... זה 24 שעות שזה מגיע לאט. שמצד אחד, אני אוהב שוב, אני אומר תודה על ה-24 שעות האלה. ושוב, בגלל שזה ירי של כוחותינו, אז אנשים שואלים אותי לגבי כעס. אני למדתי שכעס לא הוביל אותי לשום מקום. ואני מאמין שהחיילים שהיו באותו תתקיפה, המטרה שלהם הייתה לדאוג לחיילים, לשלום החיילים, פחדו שזה חוליית מונטט. כמובן שהיה שם כשל, הם היו די צמודים לטנקים, זאת אומרת, היה פה כשל, אבל עדיין אין לי כעס, לא על החיילים שבעצם ביצעו את הירי. ואני, לצערי זה טרגי, אבל באיזשהו שלב יש לי איזה נחמה, אולי זה לא נשמע סביר, אבל אני חושב שאני ישן יותר טוב, שזה לא איזה מחבל בן עוולה שיאיר היה על הכוונת שלו. אחרי זה אני אראה אותו צוחק ועושה לי ככה מאיזה אוטובוס. אני חושב שחסכתי לי את זה, אני אראה בעוד 20 שנה שיקרה... התוצאה היא טרגית, אבל אם היו פורסים לי את האופציות, סיכוי גבוה שהייתי בוחר את ה... משה ניפוסי, אבא של יאיר, השם ייקום דמו, זכרו לברכה. תודה רבה שבאת לאולפן, המקום ינחם אותך. Yeah.